אוקיי, עד כאן התוכנית לערב, נתראה מחר באותה שעה, לילה טוב. אני חייב לעוף. עם הכלבה? שעתיים. כן, עושים את הטיול הגדול של כל הפארק עם ה... מה יש לך באוזן? זה? זה מוזיקה. שומע מוזיקה כל הזמן. אתה מאופר? אם אני מאופר וזה לא לטעמך, אני מתנצל, אבל זה לא... זה לא היה נגדך. יש... אז מה איתך? יש לי תוכנית לילה. זה רק בימים של קשת! היום בלילה עם קורי אלפי.